נציבי יום, רפואה שלמה להניה חיה בת ננה, רפואתה שלמה מהרה. לעילוי נשמת מימון בן סולטן הדן, מנוחתו עדן. שבועת שב אחת דוחה 100 זכויות, חלק ג'. חומר האיסור, כתוב בתורה בפרשת יתרו, לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. 10 הדיברות, דיברה שלישית. ידועים דברים נפלאים של האבן עזרא על הפסוק הזה, וזה תוכן דברו. ומנהג אנשי מצרים עד היום, אם יישבע אדם בראש המלך ולא יקיים את דברו, הוא בן מוות. ואילו נתן כופר משקלו זהב, לא יחיה. בעבור כי הוא ביזה את המלך בפרהסיה. ואם כך למלך בשר ודם, כמה אלף אלפי פעמים חייב אדם להישמר, שלא תכשילהו לשונו, לתת את פיו לחטוא את בשרו, לזוכרו לשווא. אז קל וחומר לאין שיעור. אם נשבעים בראשו של מלך, ואין לזה כופר, רק מיתה, אז כמה צריך לזהר בשמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שלא להזכירו לשווא. והכלל הוא כך, לא מצאנו ב10 הדיברות שכתוב שכר טוב מפורש רק בכיבוד אב ואם, ולא מצינו עונש מפורש רק בעבודה זרה ובנשיאות שם שמיים לשווא. רבים חושבים שזה לא עבירה גדולה, והיא קשה מכל הלווין הבאים אחריו, כי הרוצח והנואף שהם עבירות קשות לא יוכל בכל עת לרצוח ולנאוף, כי יפחד. והרגיל בשבועת שווא יישבע בכל יום מספר פעמים, וכל כך הוא רגיל בזה עד שהוא לא יודע שהוא נשבע. ואם תוכיח אותו למה נשבעת, נשבע לך שלא נשבעתי. למה? אצלו זה הרגילות, על כל דבר הוא נשבע. ואילו לא היה בישראל רק זאת העבירה לבדה, תספיק להאריך הגלות ולהוסיף מכה על מכותינו. כל עם ישראל שומרים את כל המצוות ונזהרים מכל העבירות, יש להם רק עבירה אחת, שנושאים שם שמיים לבטלה. זה מספיק לבד להאריך את הגלות ולהוסיף מכה על מכותינו. כמה חמורה עבירה זו. ואני אראה שגעונם, כי הרוצח אם רצח את אויבו, מילת אהבתו בנקמתו. זהו, רצה לנקום, נקם, זהו. מילת אהבתו בנקמתו. גם הנואף, רק לפי שעה. והגונב מצא מה שהוא צריך. בעת שקר זה או להתרצות
או להתנקם. והנשבע לשקר בכל עת, שאין עליו שבועה, אין לו חיוב שבועה בבית דין. הוא מחלל שם שמיים בפרהסיה בלי שום הנאה. זה שיגעון שאין כדוגמתו. עבירה כזאת חמורה. והאדם הזה מחלל שם שמיים בפרהסיה בלי שום הנאה בכל עת. בכלי יקר כתב גם כן דברים נוראים. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שכל העולם נזדעזע בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לא תישא. כל העולם נזדעזע בדיברה הזאת. ועוד למדו שבכל העבירות נפרעים ממנו, ובשבועת שווא נפרעים ממנו ומכל העולם. ואם כן, בדין נזדעזע כל העולם בשעה שאמר לא תישא, כי כולם נוגעים בדבר העונש. כולם סובלים בגלל הנשבעים לשווא. מה טעם הדבר? מבואר בלשון לא תישא. לא תישא זה לשון הגבהה. כי דבר זה דומה למי שמגביה אילן. אם אתה תופס אילן ויכול להגביה אותו, בוודאי שכל הענפים שלו והעלים מזדעזעים עם האילן. ככה נשבע בשמו יתברך. היות שכל העולם תלויים בשמו יתברך, שהוא מהווה את כל העולמות כולם, הנושא את שמו יתברך, כאילו נשא והגביה כל הענפים הנשואים עמו ודבוקים בו. זאת אומרת, כל הנמצאים למטה וכל הנמצאים למעלה, גם המלאכים. ואם כן, דין הוא שכולם מזדעזעים, ושיהיה הפורענות נוגע לכולם. לפיכך נאמר, כי לא ינקה השם. הלשון כי זה נתינת טעם, כמו שנותנים טעם. אתה יודע למה? כי. וכאילו זה מילתא דפסיקה שאי אפשר לנקותו, כי לא ניתן למחילה כלל. אז הנושא שם שמיים מחייב את כל העולם כולו. והוא הדבר אשר דיברנו בשם השם. כי אין הקדוש ברוך הוא מוחל, כי אם בדברים שבינו לבין הבריות, אבל לא בדברים שבין אדם לחברו. ולפיכך זה שנגע בגוף האילן הקדוש וגרם פורענות לכל הענפים, איך ימחול לו הקדוש ברוך הוא? לכן הוא לא ינקה לו. איך אני יכול לנקות לך? אם זה היה בינינו, יכול להיות שהייתי מוחל לך. אבל אתה חייבת ופגעת עכשיו בכל העולם כולו, ואני בבין אדם לחברו לא מתערב. אתה צריך לתקן, ואם לא, לא ינקה. לא יכול לנקות. והנמצאים שקיבלו הפורענות בעבורו, איפה הם? שהוא יכול לפייס אותם. לך חפש עכשיו את כל מי שנפגע. וכי יוכל ללך מקצה השמיים ועד קצהו, ומתהום ארעה עד רום רקיע לפייס כל הנמצאים בעליונים ובתחתונים? שהרי נגע בכולם. לכך נאמר לא ינקה השם. ואין הדבר ביד הקדוש ברוך הוא למחול עוון זה, כי לא ניתן למחילה כלל. זה אומר הכלי יקר. ואין להאריך יותר בחומר השבועה ובחומר המזכיר שם שמיים לבטלה, כי זה ידוע ומפורסם. באורך גלות זה
יוכיח כי הספיק עוון זה לבד לאורך גלות החיל הזה, מצד ההרגל המצוי על לשוננו, כי שם שמיים שגור בפה כל איש מישראל, לא מזדעזע ולא מפחד בזכירתו, ועל כל עבירות שבין אדם לחברו יש דין למטה, ובעוון פלילי זה לית דין ולית דיין. אין מה לעשות. וואי וואי וואי, אז מה עושים לתיקון הדבר? נראה, אולי בהמשך נמצא משהו. כתוב בפסוק כי לא ינקה. הוא באמת קשה. למה שונה החטא הזה מכל העבירות? שכל העבירות על ידי תשובה אפשר לנקותם. בחטא זה אי אפשר לנקותו, כי לא ינקה. מובא בספר פרדס יוסף עוד פ"ט, שתרץ על פי מה שאמר הרב רבי מאיר מפרמישלן זכר צדיק לברכה. למשל, אדם שאכל חזיר בר מינן, כתוב בספר הזיכרונות למעלה, וביד כל אדם יחתום, כל אחד שעושה עבירות נכתב בספר, כל מה שהוא עשה, בספר הזיכרונות, כתוב שהוא אכל חזיר. שעושה תשובה, מוחקים את כל השורה הזאת שהוא אכל חזיר, כי הוא עשה תשובה, נמחק. אבל כשכתוב בספר שהוא נשבע בשם השם לשווא, גם אם הוא עושה תשובה אי אפשר למחוק, כי אסור למחוק שם השם. ומוכרח להישאר. זה שכתוב כי לא ינקה. איך ינקה? כתוב עבר על לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. פאק, אי אפשר למחוק. המשנה באבות אומרת, פרק ה' משנה ט', חיה רעה באה לעולם על שבועת שווא ועל חילול השם. יש להבין מה מידה כנגד מידה פה? מה שייכת חיה רעה על שבועת שווא? אומר המאירי זכר צדיק לברכה, ששתי העבירות האלה, שבועת שווא וחילול השם, הוא מזלזל ומחלל את שמו הגדול של השם, והוא נעשה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא כבהמה, ובעבור שהוא מחשיב את הקדוש ברוך הוא פחות ממדרגתו, כי הוא מתייחס אליו כאילו דיבר עם גדי. אם כן גם הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו פחות ממדרגת אדם, אז לכן חיה רעה פוגעת בו. אתה בהמו, ולכן חיה יכולה לפגוע בו מידה כנגד מידה. אתה הורדת את השם חס ושלום ממדרגתו, מחשיבותו, ונשאת את שמו לשווא כאילו כלום. אז אתה נחשב בהמה. ומי מטפל בבהמה? בהמה. הספורנו מפרש, בגלל מיעוט בינתו וידיעתו בגודל כבוד שמיים, מביא עליו בהמות שגם להם אין בינה ואין דעת, והם מענישים אותם. מפה אפשר להבין שגם כן מי שמזלזלים בכבוד השם ומחללים את שמו ולא רוצים יהדות והכל, מביאים חיות רעות ויותר גרוע. פראי אדם גרועים מחיות, בהמשך ברור. ובספר אלפא בטא
לרב צבי הירש מן הדבורנה, זכר צדיק לברכה, כתב לבאר כך, כי האדם נושא את השם על עצמו, וזה הצלם אלוקים שעל הפנים, ממנו יראים החיות. הזוהר הקדוש אומר ששם הוויה מופיע על הפנים של אדם. איפה? זה ו', זה י', זה וזה וזה ה', זה וזה וזה ה', שם הוויה על הפנים של האדם. יש עוד צורות שזה גם שם הוויה בגוף האדם, אבל לא נגיד עכשיו. מה כתוב בתורה בבראשית ט"ב? ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. זאת אומרת, כל הבהמות והחיות צריכות לירוא מהאדם. באמת הרוב מפחדים מהאדם, אבל יש כאלה לא. למה? כשאדם חוטא בשבועת שווא, אזי נושא על עצמו שם שמיים לבטלה, ואז מסתלק ממנו הצלם אלוקים, כי אמרנו שהוא נדמה לבהמה, ונדמה לחיה רעה כבהמה, ולכן דורסת, ולכן אריה לא פוחד ממך. זה שכתוב חיה רעה באה לעולם על שבועת שווא. אבל אור החיים הקדוש, האריה פחד ממנו. הוא לא פחד מהאריה. כי התקיים בו הפסוק, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. הוא נשאר בצלם אלוקים מבלי לרדת דרגה. מסופר בגמרא בבא מציעא פ"ד. אני אומר את התרגום. לפני פטירתו של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, אמר לאשתו, יודע אני שהחכמים כועסים עליי, ולא התעסקו בי כהוגן, ולכן השכיבי אותי בעלייה, ואל תתייראי ממני. זאת אומרת, הוא ייפטר מן העולם, לא לקבור אותו, להשאיר אותו בעלייה שוכב במיטה. אמר רבי שמואל בר נחמני, סיפרה לי אמו של רבי יונתן, שאשת רבי אלעזר סיפרה לה, אשתו סיפרה לה, לא פחות מ18 שנה ולא יותר מ22 שנה היה שוכב בעלייה. והייתי עולה מדי פעם לבדוק בשערו, וכשנפלה שערה ממקומה היה יוצא משם טיפת דם. זאת אומרת, הוא נשאר ממש טרי כמו בשעת פטירתו. כשבאו שני אנשים לדון דין תורה, היו עומדים על הפתח של רבי אלעזר, וכל אחד טוען טענותיו. ויצא קול מן העלייה ואמר, איש פלוני אתה חייב, ואיש פלוני אתה זכאי. יום אחד רבה אשתו עם שכנתה. אמרה לה שכנתה, תהיה כבעלך שלא ניתן לקבורה. אמרו חכמים, אם כבר נודע לכולם שאינו חי ולא נקבר, אין זה כבודו, לכן נקבור אותו. ויש אומרים שאביו רבי שמעון בר יוחאי נראה להם בחלום ואמר להם, גוזל אחד יש לי ביניכם, ואין אתם רוצים להביאו אצלי?
הלכו החכמים להתעסק בקבורתו, ולא הניחו להם השכנים ממקום הנקרא עכבור. כי כל השנים שרבי אלעזר שכב בעלייה, לא נכנסה חיה רעה בעירם בזכותו. לא רצו לקבור אותו. למה? לא רצו להניח. הוא פשוט הציל את כל הסביבה. לא נכנסה חיה רעה בעירם בזכותו כל זמן שהוא היה בעלייה. כותב המהרש"א, מה שכתוב, פלוני אתה זכאי, פלוני אתה חייב, היה מכוון האמת מי הוא זכאי ומי הוא חייב, ולא פסק ביניהם שבועה, ולא באו לידי שבועת שווא, ולכך לא היה מגיע חיה רעה לעירם. ככתוב במשנה, חיה רעה באה לעולם על שבועת שווא. אם הוא היה דן, אחד רוצה להוציא ממון מחברו, אומר אתה חייב לי כסף, והוא מכחיש. מה אומר הדיין? הוא יודע את האמת? הוא לא יודע מה היה. שניהם מספרים סיפור. זה אומר שהוא צודק, זה אומר שהוא צודק. מה עושה? מחייב אותו שבועה. אתה רוצה להיפטר מהחוב שהוא אומר? תשבע. ולפעמים בן אדם יישבע לשווא, לשקר. ואז מה יקרה? חיה רעה בה בגלל שבועת שווא. בשביל לפתור את כל העיר והסביבה מחיות רעות, הוא לא חייב אף אחד שבועה, אמר מי חייב ומי זכאי. ובזה הציל אותם משבועת שווא, וככה הציל. לכן אנשי עכבור לא רצו להניח לקבור אותו. זה הפסד גדול לכל העיר, הוא שמר עליהם. איי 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 איי, לא יאומן כי יסופר. מדרש תנחומא, תחילת פרשת מטות, מביא את הפסוק, את אדוני אלוהיך תירא, אותו תעבוד, ובו תדבק, ובשמו תשבע. אומר המדרש, את אדוני אלוהיך תירא, כשתהיו כאותן שלושה שנקראו יראי אלוהים, אברהם, איוב ויוסף, הווה את אדוני אלוהיך תירא. זה נקרא שאתה ירא שמיים, אם אתה כמוהם. אותו תעבוד, פירושו אתה מפנה את עצמך רק לתורה ולמצוות, ואין לך עבודה אחרת. לכך נאמר אותו תעבוד. ובו תדבק, וכי יכול להידבק בשכינה? ולא נאמר כי אדוני אלוהיך איש אוכלה, אלא לומר לך, כל המשיא ביתו לתלמיד חכם שקורא ושונה, והעושה לו פרקמטיה, ומהנהו מנכסיו, זה שנאמר עליו בו תדבק. אחד כזה שיש בו את כל המעלות האלה, ובשמו תשבע. אם יש בך כל המידות האלה, אתה רשאי להישבע. ואם לאו אין אתה רשאי. לכן אברהם אבינו נשבע, הרימותי ידי לאל העליון, קונה שמיים וארץ. גדולי ישראל הגדולים, דוד המלך, נשבעתי בקיימה לשמור משפטי צדקך. בשביל לקיים מצוות, בשביל לעמוד איתן נגד יצרו הרע, אנשים גדולים כאלה יכולים להישבע. המדרש תנחומא מספר, מעשה בהר המלך, זה אזור ענק שהיו לו 2,000 עיירות, וכולם נחרבו על שבועת אמת. כיצד? אדם אומר לחברו בשבועה שאני הולך ואוכל כך וכך במקום פלוני,
ואשתה כך וכך במקום פלוני, והיו הולכים ומקיימים שבועתן, ואף על פי כן נחרבו 2,000 עיירות. בגלל שבועת אמת. מה אתה צריך על אמת לשבע? אמרנו שהנשבע על אמת זה שבועת שווא. הנשבע לך זה השמיים, ומצביע על השמיים. מה אתה עושה? מה אתה משתמש בשם השם? על מה? למה? מה זה? ומה נשבע באמת כך? הנשבע לשקר על אחת כמה וכמה. עוד מסופר במדרש רבה פרשת ויקרא, מעשה באישה אחת נכנסה לבית שכנתה ללוש בצק, והיו 3 דינרים קשורים במטפחתה. נטלה אותם והניחתם על גבי הסדין שעליו רגילים ללוש את הלחם. שקעו בשיחה ולשו את הדינרים בתוך הבצק ולא נתנו דעתם ושכחו מהדבר. בתוך הלחם עכשיו יש 3 דינרים. אחרי שנאפה הלחם לקחה והביאה אותו לבית. לערב חזר בעלה מן החנות, אמר לה תני לי את 3 הדינרים. מיהרה לבית השכנה, אמרה לה האם לא ראית דינרים שהבאתי לביתך כשלשנו את העיסה? השכנה הזאת היו לה 3 ילדים, אמרה לה חס ושלום אקבור בני אם אני יודעת מזה. וגרם העוון שמת לה בן אחד. אמרה השכנה בליבה אם לא היה בידה אותו עוון לא היה מת לה בן בעודו בריא ושלם. זאת אומרת היא מחרטטת. למחר שוב באה אל השכנה, אולי ראית דינרים? אמרה לה אקבור בני השני אם אני יודעת מהם. מת לה הבן השני. למחרת חזרה ביקשה להודות, תודי על הכסף, כי הייתה בטוחה שהיא נשבעה לשקר. איך מתו לה 2 ילדים? לכן הפצירה בה תגידי את האמת. אמרה לה נקבור את הבן השלישי אם אני יודעת. מת השלישי. למחרת אמרה אישה לבעלה בוא ניכנס נעשה תנחומי אבלים לשכנה ונכין אוכל ונאכל שם. לקחו 2 כיכרות בתבשיל, הלכו לשם, חתכו את הלחם לברך המוציא ומצאו את הדינרים בתוכו. מה יוצא? שהיא נשבעה על אמת. השכנה נשבעה על אמת. כי הדינרים היו ברשות הבעלים. ומכל מקום נענשה ומתו בניה, מפני שפיה היה ריקן לשבועה. ממהרת להזכיר שם שמיים ולהישבע. ולא הייתה צריכה להישבע כך וכך יהיה לי אם ראיתים. שהרי באמת ראתה אותם. ושכחה. ולכן אמרו חכמים מתרחק מן השבועה בין על אמת בין על שקר. שיש ולאדם נדמה שנשבע לאמת, אבל לפי שהוא שכחן ונמצא שלא נשבע על אמת. במדרש 10 הדיברות כתוב לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, אל תמהר להישבע שקר ואל תהי שבועה שגורה בפיך, כי רב עונש יש בה שהמורגל להישבע לא יחסר נגע מביתו.
הבית שלו מלא נגעים. אז לכן צריך להיזהר מאוד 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 מאוד. בתנא דבי אליהו רבה, פרק כ"ו כתב, אנוכי אדוני אלוהיך ולא יהיה לך ולא תישא את שם. למה הצמיד לא תישא לשתי הדיברות הראשונות? ללמדך שכל הרגיל בשבועת שווא ובשבועת שקר, הרי זה כאילו עובד עבודה זרה. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ואחרי זה כתוב לא תישא את שם השם. ואינו עושה קורת רוח לפני מי שאמר והיה עולם, ואינו מקבל עליו עול מלכות שמיים שלמה. כתוב אנוכי השם אלוקיך, תיזהר. ואני מבקש ממך שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מצווה. ואתה הולך ומזכיר את השם שלי ככה בחינם? כל מי שאינו רגיל בשבועת שווא ובשבועת שקר, עושה קורת רוח לפני הקדוש ברוך הוא, ומקבל עליו עול מלכות שמיים שלמה. גם שמזכירים את השם, לא להזכיר אותו, רק השם, אלא השם יתברך. תמיד להוסיף יתברך, יתברך, יתברך. ובהמשך כתב, כל הרגיל בשבועת שווא ושקר, אינו נוחל את חיי העולם הבא. וכל מי שאינו רגיל בשבועת שווא ושקר, נוחל את חיי העולם הבא. דובר שקרים לא יקונן נגד העיניים, זה כבר כתוב. אז תראו, גם ניצל, הוא בעצמו מנגעים, מצרות, מאסונות, מעוונות שאין להם מחילה, ואין לו עולם הבא. אבל אם הוא נשמר מזה, זוכה לחיי העולם הבא. נו, סיימנו בדבר טוב, בעזרת השם, המשך יבוא מחר. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן גשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבו להם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני ופס למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.